במיוחד אחרי 4 חודשים מהגים. אני מדמיינת אותנו במציאות אחרת. היי, בוקר טוב. אני אדווה, היועצת החדשה. ברוכה הבאה. תודה, תודה. שתהיה שנה טובה. אני אדווה גבאי. אני נשואה, אימא ל3 ילדים. אני אחותו היחידה של נצר שמחי. 30 בינואר, 4:43, אני חושבת. הייתי בבית, פה 3 ילדים, איתן, גיא ובארי. 2 בחדר, הם משחקים ביניהם ומתווכחים, ואחד פה בפינת אוכל. אז הייתה דפיקה בדלת, היו שם 3 קצינים. בשלב הזה כבר נהיה חם ולוהט בבית, נגמר האוויר, אז קיבינו מזגן. ישבתי. אמרה איזשהו משפט, לא יכולה לחזור עליו כי אני לא זוכרת אותו. ואני כאילו באיזשהו ניתוק. הדברים קורים בבית, יש בחדר אנשים, יש בסלון אנשים, יש פה מלא אנשים, ואני רק חושבת שאין מצב, כי נצר היה צריך לסיים את המילואים שלו, להשתחרר, ולסיים את המלחמה, כאילו לסיים, במלחמה הזו לסיים את המילואים. וכמה הוא נוכח בתוך כל החוסר הזה שלו, בגלל שהוא היה כל כך גדול וכל כך משמעותי וכל כך מדהים, אז החוסר שלו הוא עצום. ועדיין הוא ממש ממש נוכח בכל החלטה, בכל דבר, בכל שאלה, גם אצלי, גם אצל ירדן, גם ההורים שלי, כולנו כאילו שואלים מה נצר היה אומר או מה נצר היה עושה, אז גם לספר לו כמה הוא נוכח. חברים, אני מכינה קפה, מישהו רוצה? קיבלת סוכר, אני רואה לספור? מה זה? קעקוע? כן, זה קעקוע של נצר אח שלי. הוא נפל לפני חצי שנה. יש פה משפט שהוא האמין בו, בכתב שלו. חיים יפים, הכל בסדר, מותר ליהנות. זה מסר מבחינתי שהוא כל פעם מזכיר לי שהחיים יפים, גם כשזה לא נראה. מותר ליהנות. תודה. אם את יכולה להגיד לנצר משהו, זה קודם כל כמה הוא חסר לי, כמה הוא חסר לילדים שלי. כמה אני מעריצה אותו על הבחירות שהוא עשה, על זה שהוא הרגיש שצריכים אותו ושסומכים עליו ולא ויתר וחזר ולקח אחריות על החבר'ה שלו בפלוגה. כן, אני ממש בסדר, סך הכל, קצת לחץ מהבוקר מן הסתם, אבל בסדר. זהו, חוץ מזה יש פה רוח נהדרת, לפחות מהאנשים שראיתי, אנשים... טוב, יש אנרגיה נכונה. לפעמים אני מבינה, מסכימה, מפנימה, שזה עבר. ולפעמים לא, אז הרבה פעמים יוצא שאני מדברת בלשון הווה, ושאני מדברת על נצר, על מה שיש לו ועל הטוב שלו. אז הייתי רוצה שיזכרו אותו בתור, לא נעים לי, המושלם הזה. הילד הזה שאכפת לו, שאוהב אדם, שאוהב אנשים, שאוהב לעשות, באמת, אם מישהו היה יכול לעשות פה משהו טוב, זה נצר. וזה, הוא הגיבור הזה,
שהיה יכול להציל את העולם.